המתכוננת לתרגיל שלה מרומניה, זוהי אלכסנדרה מרינסקו, בסך הכל בת 14, והיא אלופת אירופה לנוער. ולהיות אלוף אירופה לנוער זה בהחלט הישג. הישג גדול, למרות שצריך לדעת שהבנות מגיעות לשיאן בגילאים של 14-15, בניגוד לבנים, ששם אנחנו רואים מתעמלים מבוגרים יותר, בני 20-22 ואפילו עד 25. בואו נראה מה מכינה לנו מרינסקו. כמו שאמרנו, בת 14 בלבד, והיא אחת התקוות הגדולות הרומניות שהן אלופות העולם. כן, פתיחה מאוד מאוד מעניינת. יפה. יפה. בכלל, המתעמלות מאוד אנרגטיות על הקרקע. יש להם גם את המוזיקה. בורג וחצי לפנים. אנחנו ראינו קפיצה מאוד מיוחדת. תרגיל הקרקע הוא אחד התרגילים החזקים של מרינסקו, שוקלת בסך הכל 32 קילוגרם. המשקל המתאים. כן, ראינו פה דאבל קדימה בגוף ישר, דאבל בורג קדימה בגוף ישר, ולאחר מכן ישר סלטה לפנים, תרגיל מאוד קשה. בכלל, תרגיל הקרקע של הבנות, דני, מאוד קשה, מכיוון שיש שילוב של אלמנטים ושל ריקוד, שדורש המון כושר. כן, ולסיום, טריפל בורג לאחור. בסך הכל תרגיל נחמד, אם כי ראינו פקשוש קטן בסוף בטריפל בורג, שלושה ברגים לאחור. הנה נראה בהילוך חוזר את הפס האקרובטי המסיים שלה. הנה בואו נספור ביחד, שלושה ברגים לאחור. שזה המציאו את ההילוך האיטי החוזר. שתיים ושלוש. הנחיתה לא כל כך מושלמת, אבל לסיים עם טריפל בורג, שלושה ברגים לאחור, זה לא פשוט.